אז שלום לכולם, והגעתם לסרטון ההסבר שלנו על זהוס. אני אוריד את זה בעריכה, אל תדאג טוב. וחשוב לציין שעשינו את הסרטון הזה ככה, כי לא מצאנו סרטונים בגוגל על זהוס. אין, גם בברנדפופ אין שום דבר. ועוד משהו שחשוב לציין זה שהקרדיט של הסרטון הזה הוא לגל. כן. זהוס הוא, כמו שאמרנו במצגת, אל הברק ומלך האלים. תפקידו של זהוס היה להיות בכיר אלי האולימפוס ומלכם, כמו שאמרנו מקודם. זהוס גם היה אחראי על המשפט הפוליס, כמו שלמדנו בשיעור היסטוריה על יוון העתיקה. תשמעו, אני הלכתי רגע לשנייה, אורי כזה אמר לי שאני אמשיך את העבודה, ואני לא יודע... אורי? אתה ישן? מה כלום. רגע, באיזה חיה הייתה מקושרת לזהוס? זהוס, אחרי שמקושרת על זהוס הייתה עט. בנוסף לכך הוא היה מקושר גם לעץ האלון. שמעתי כאן כבר מלא זמן רעשים מוזרים, הלכתי לחקור מה זה. אנדה, מה אתה עושה? כלום. טוב, עזוב את זה. איך זהוס נראה? טוב, אז לזהוס היה שיער לבן, גם זקן לבן, גם שפם בכללי, היה לו הרבה שיער. זהוס היה גוף שרירי במיוחד, גם הוא לבש כל הזמן לרוב בגדים לבנים, גם לפעמים בצבעים אחרים, אבל לרוב ככה. אורי! איך אומרים זהוס ביוונית? זהוס. מה קרה פה? מי זה? לא, אימא'לה! בוא נברח, אני לא יודע מי אמר את זה. רגע, אורי, אם אנחנו... הוא כבר פה. מי היו רגע, קרונוס זה היה אז כן, ההורים של זהוס היו קרונוס והרה. אז אחרי שהעניינים נרגעו טיפה, בואו ניתן סיכום. מקווים שנהנתם מהסרטון. מקווים שצחקתם. אז כן, נגמר הסרטון, ודבר אחרון יש לי להגיד. קרונוס.